די להציץ ולראות אותה משחקת, לראות אותה מתנועת, לתהות מדוע היא שותקת. אנחנו יודעים מעט מאוד על ליאל. היא אפופה במסתורין. היום נוכל להסיט את הווילון רק מעט כדי לגלות את ליאל האמיתית. עדינה, שקטה, עמוקה, רצינית וחכמה. ליאל היא בשבילי שילוב של שני הורים מדהימים שמסמלים עבורי זוגיות והכלה והקשבה. וליאל היא כאילו, היא התוצר של האהבה הזאת. השמחת חיים שלה, איך שהיא נהנית מכל דבר שהיא עושה ומחייכת לכולם, שכאילו היא שמחה לראות את כולם. ליאל היא ילדה מקסימה, יפה. היא יפה, היא שובת לב, לראות את היופי שלה. את ליאל בא לי לקחת איתי, בא לי לחבק אותה ולקחת אותה איתי. אני עקבתי אחרי איזה 10 דקות עכשיו, היא בין עולם כזה משלה, היא כל כך מתוקה. ליאל היא מתנה בשבילי. אני קיבלתי אותה כזו ילדה מדהימה, כובשת, כל כך כיף לי להיפגש איתה. נס רגיל. איזה מושג משונה. שכן, אם מדובר בנס, הרי זה דבר לא רגיל. אבל אם זה רגיל, הרי שלא מדובר בנס. הרמז לחידה הוא שהסרט הוא על ילדה רגילה שהיא נס. היא קורנת קסם ונשיות. ליאל זה קסם. זה קסם מדהים אף פעם לא מגלים לך באמת איך עושים את הקסם הזה. כל פעם אתה מגלה איזשהו שלב בקסם ואז אתה מגלה עד כמה הוא מורכב ועמוק. נפלאה, ואני אוהבת ללכת עם ליאל לבריכה, והיא שוחה כמו שלא ראיתי אף ילדה בעולם שוחה. היא נכנסת מתחת למים והיא נראית כמו דולפין מתחת למים. היא יכולה כמעט לשחות חצי בריכה מתחת למים. ילדה מדהימה שהתחברה פה לכל הצוות. לכל הילדים והמטופלים בדרכים שלה. אני יכולה להגיד גם בהיבט שלי, הילדים שלי, הפרטיים שלי, מוקסמים ממנה כל פעם בחדש. והם פשוט מבחינתם היא הילדה המושלמת, גם מבחינתי הילדה הכי יפה שקיימת. היא ילדה פרסומת מהלכת. סוד התעלומה טמון באצילותה המולדת. כמי שהיא כבריאה ייחודית של אלוהים. בריאה שונה וייחודית. אלוהים ברא אותך בצלמו, ממש כמו את כולנו, והוא אוהב אותך כמו שהוא אוהב אותנו, ולכן יש לך הזדמנות להיוושע כמו לנו, יוכל לחזור בתשובה והוא תמיד ישמע אותך. לפעמים אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אבל אף פעם זה לא קשה בשבילו. אולי היא לא תספר בחיים האלה, אבל היא תספר בהמון על דת אלוהים בצורה עמוקה יותר, בגלל מי שהיא. ואני חושב שכולנו נוכל ליהנות ולהתברך מכל מה שאנחנו אז נשמע ממנה במילים שהיום אנחנו מקבלים בחטף, באופן עקיף יותר, פחות מילולי, אבל הרבה יותר כנה אולי. אישיותה השלווה, צנועה וביישנית, ליאל היא תמיד עצמה, ולכן היא כה מיוחדת, כה ייחודית. ליאל היא מאוד יפה, והיא מתייפייפת כל יום. כל פעם שאני רואה אותה היא הופכת להיות
בחורה יפהפייה. היא נושאת בתוכה ממש חיים, היא נושאת בתוכה שמחה והמון אהבה. ממש זה ברור, זאת אומרת, זה לוקח זמן להכיר אותה, אבל באיזשהו שלב אתה מתחיל לזהות את האהבה שלה כלפי אנשים, והיא ממש מראה לי, רואים את זה. היא מדהימה, אני מסתכלת עליה, ולפעמים כשהיא פתאום זולגת איזושהי דמעה, אני פתאום מנסה להבין מה קורה פה, למה הדמעה הזו באמת זולגת לה, ובאמת אני מנסה להבין מה פשר העניין. ומה שהכי מדהים זה שאחרי 5 דקות, פתאום החיוך הזה שבאמת כובש. It was just a riot to see how she involved herself. There are times when it wasn't interesting to her, and so she sat to the side. But with Liel, it was great. When she was excited about it, she jumped in wholeheartedly and participated. And that's been really fun with Liel, to see her grow. And grow up in the fact that when she was excited about it, she's genuinely and completely excited. And she does it wholeheartedly without abandon. יש לה יכולת הנאה פשוט מדברים פשוטים שהרבה אנשים אחרים לא תמיד נהנים מהם. היא גם נהנית מאוד מאוכל. כל דבר היא תואמת. וחלק מורידה, חלק מכניסה, אבל היא... Больше всего нравится это смотреть, как она кушает. Как она кушает, это уникально. Ни один вот ребенок, который мы видели, ну, я не имею в виду нашу семью, аккуратно, до самого конца доест и поблагодарит всегда. С Лель было интересно работать, когда она собирала пазлы. Это необыкновенно, как она это делала. Она вроде и не смотрит на них, то ли она по цветам, то ли по форме все это объединяла. Очень трудно сказать. Вот это было очень интересно. Интересно нам с нею петь, разговаривать, произносить звуки. ליאל כמו קרן אור בממלכת החושך. יש אנשים שמיד משדרים לך כן, ויש אנשים אחרים שמרחוק אתה מרגיש שזה אנשים סוג של לא. אז ליאל היא בן אדם של כן, אחד משמעותי. גדלה כמו פרח, לא מודעת ליופייה או למידת פליאתנו ממנה. אז ככה גם ליאל, היא לא חושבת אם היא עכשיו יפה, אם היא עכשיו מרשימה, אם היא עכשיו מדהימה. פשוט מי שהיא, וזה גורם לי לעצור כמו מול פרח בשדה, לעצור ולרצות להתבונן בלי סוף. משפחה מדהימה. משפחה עם המון המון כוח ותעצומות נפש מאוד מאוד חזקות בעיניי. כילדה היא לא הייתה שונה משאר בני גילה, אך בשנת 2003, זמן קצר לפני שמלאו לה 2, ליאל אובחנה עם אוטיזם. לזמן מה חיינו הפכו לחסרי צבע, הכל סביבנו דהה. עמדנו בפתחו של מסע זר, מפחיד ולא ידוע בשם בית ספר המדבר. במוקדם ובמאוחר, כל מי שחי עלי אדמות ייאלץ להתמודד עם בית ספר המדבר. יום ההרשמה נופל תמיד בזמן הלא נכון. אף אחד לא באמת רוצה להירשם, אתה פשוט מוצא את עצמך שם. מדבר הוא נושא לסרט אחר. כאן ניגע בנושא רק באופן עקיף. במדבר, יסורי הנפש מקהים את יכולת התפיסה, והצבעים דוהים ומתשתשים. אך הודות לאדם שגילינו בליאל,
אט אט, עם הזמן, אור, צבע וחום חזרו לחיינו. ורק בזכות של אופי של ליאל, כשהתחלנו להכיר מי באמת, רק את האופי החזיר לנו לחיים שלנו חזרה, צלילים, צבע, ריחות. Басясеньки, дышите, дышите, это видео. ואולי אפילו בעוצמה אחרת לגמרי. צבעים אחרים, חדים יותר, הצלילים, האושר. אושר שהיא מרשה לנו להרגיש ברגעים של ההישגים שלה, אחרי שנים של עבודה על משהו אחד, פתאום היא משיגה את זה. אי אפשר להסביר את התחושות של האושר עבור כל ההשגה שלה. הקשר האישי שהם בנו לעצמם בתוך התא המשפחתי שלהם, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אנשים לא מבינים עד כמה לפעמים. ואני התפעלתי מההורים על הכוח שיש להם ועל הברק שיש להם בעיניים כדי לשמור על התא המשפחתי שלהם בכל מחיר. ליאל תמיד הקרינה אור פנימי. ליאל היא ילדה כל כך מיוחדת, כי יש לה טוב לב בעיניים, ויש לה איזושהי אהבה שאנחנו לא רואים בדרך כלל אצל ילדים בגילה בכלל. אור שלא נמצא בכל אדם. למעשה, האור שקורן מליאל האיר את חיי משפחתנו, וחשף צבעים עמוקים יותר, קשת של גוונים. ליאל מקרינה אור, היא פשוט ילדה מאוד מיוחדת. אני מספר פעמים היא פשוט באה, אני זוכר קטע אחד שישבתי ופתאום אני הרגשתי אותה ככה על הראש שלי ככה מגרדת, והיא נתנה לי נשיקה ממש על הראש, ואני הרגשתי שקיבלתי כתר. פעם הראשונה שפגשתי את ליאל, בערך לפני 9 שנים, בדיוק הייתי אחרי מחלה קשה, הייתי מאושפזת בבית חולים, ואחרי שיצאתי, באנו לבקר אתכם, וזו הייתה הפעם הראשונה בעצם שנפגשנו כמשפחות, וליאל באה לקראתי ונתנה לי נשיקה על השפתיים. וזה היה חוויה מאוד מיוחדת, זה היה מין סוג של הבנה. אני יודעת מה היה, והנה אני נותנת לך נשיקה. אחד הדברים שבאמת אני רואה שמיוחדים בליאל, זה שהיא תמיד נראה כאילו היא רואה ומבינה יותר ממה שאנחנו נותנים לה את הקרדיט. כך יפה לראות אותה אוהבת את האנשים סביבה ואוהבת את המשפחה שלה, ואני מקווה שגם נוכל לראות אותה אוהבת את אלוהים בצורה ברורה, שייתן להורים שלה ולמשפחה שלה ולכל אלה שאוהבים אותה שלום בלב. עבור אנשים כמוה יש חשיבות רבה לאנשים איתם היא חיה. משפחה מחבקת. כתף להישען עליה. תמיד יחדיו. תמיד שם האחד עבור השני. Объяснить тебе, не разговаривая, что она хочет и чего она не хочет. Обычно она очень спокойна. 3 обстоятельства ее раздражают. Это когда она голодная, 1, когда у нее что-то болит, 2, и 3, что-то было еще 3. Да, когда она устает общаться и выполнять различные задания. Лельке, молодец, так держать. Я думаю, что она подошла бы, чуть подрастет для Моссада. Она не скажет ни слова никому, никакому врагу, а во-вторых, ее выносливость, ее улыбка, которая поразит врага. И я думаю, что если бы она меньше стеснялась, она стесняется некоторых своих действий. Вот ей нравятся маленькие дети, она хочет с ними
общаться, а потом останавливается. И точно так же и говорить. Она бы могла говорить больше, но она стесняется этого. אני מתארת אותה כפרפר כזה. פרפר מצד אחד שהוא עף, כי הוא יפה גם, וחופשי, ומצד שני כמו חתולה. היא כזאת עושה מה שהיא רוצה, לא מסתכלת עלינו ככה, ועושה מה שהיא רוצה. ליאל היא ילדה באמת מיוחדת. היא מלאת אהבה. ויש משחק אחד קבוע ששתינו אוהבות, שזה כל אחת מחזיקה אחת בשנייה ידיים, ואז אנחנו מסתובבות, ותמיד ככה אנחנו נופלות לספה, והיא כל הזמן נהנית ככה. זה ילדה עם השמחת חיים הכי גדולה שאני מכיר. אז אני נהנה מליאל שהיא משחקת איתי והיא אף פעם לא מציקה או בוכה או לא מקנה כאילו, או שתמיד מחלקת איתי דברים ותמיד מוכנה לשחק ואני מוכן לעזור לה. היא מאוד מאוד רגישה ומאוד קל להפחיד אותה ולאבד אותה. אבל אם היא נותנת לך הזדמנות ככה להתקרב ולהיות איתה, פתאום אתה מוצא את עצמך בעולם שלה, עולם של הרבה שמחה, הרבה צחוקים ומוזיקה וצבעים כל מיני יפים ואפילו כזה סוג של ריחות של האביב וריקוד כזה קל, ואז אתה נכנס באווירה כזאת והרבה שלום והרבה כיף להיות איתה. אבל אם אתה מפספס את זה, אם אתה פתאום אומר משהו לא נכון, טונים לא נכונים, פתאום היא נעלמת כמו פרפר ואתה כבר לא... אתה נשארת לבד. יש לי תמיד הרגשה שליאל נמצאת בסביבי. לא משנה, אני חשה אותה, אני מרגישה שהיא איפשהו לידי. בדרך כלל מאחוריי, כי היא לא אוהבת לתפוס מקום. היא לא זאת שאוהבת לתפוס במה ולשחק את זה. תמיד יש לי הרגשה שהיא איפשהו מאחורי הכתף שלי, מאחורי הגב שלי, הנוכחותה עוטפת אותי באהבה, בביטחון, בתחושות מאוד נעימות. אז את זה אני מרגישה כמו חבל הטבור שמקשר בינינו מאז שהייתה תינוקת, עובר, ועד היום אני מרגישה את הקשר הזה חזק. בעיקר רואה את ליאל כמתנה, מתנה למשפחת גרנובסקי. לכל אחד שם. ואיך הם מתייחסים אל ליאל, ואיך היא משפיעה על החיים שלהם.
אני רואה את ליאל כחלק מאוד משמעותי בזהות של המשפחה ושל כל אחד ואחד שמה, ואיך היא חלק מההתפתחות והזהות של סשה, ליליאן, יונתן ואריאל. ליאל מתמידה. היא הולכת בנחישות בשביל החיים. ליאל היא תמיד עצמה ללא חיקויים. Yeah, with Liel, there's no, you know, she's never pretending. She's getting the honest and real person when you're with Liel. Yeah, with Liel, you know you're getting a genuine response, and when she initiates, you know it's from her heart and from a true desire. היא מאוד טבעית ומאוד כנה. היא מאוד מסופקת ומאופקת בתנועות שלה, ג'סטות שלה. היא לעתים קרבות אריסטוקרטית כזאת. חשוב להגיד שיש לה קצב משלה, יש לה זמנים משלה, ומאוד חשוב לכבד אותם. היא אינה מבקשת דבר מלבד אהבה, רק שתהא זו אהבה כנה, המקבלת אותה כפי שהיא באופן מלא. ליאל אינה מעוניינת ברגשות מזויפים. ליאל מבינה הכל, היא מסתכלת, היא בוחנת את האנשים, מבינה את האופי של בן אדם, היא יודעת אם הבן אדם נוח או לא נוח, אם הבן אדם טוב או לא, בגלל שהיא רואה את משהו מיוחד בבן אדם. היא יודעת, ברור, במי היא יכולה לפתוח, למי היא מוכנה להתקרב. אני חושבת שליאל באופן מיוחד יש לה יכולת רגישות למצבים של אנשים, או גם למסר מסוים. כלומר, היא מאוד מרגישה אם יש שלווה בחדר, או בבן אדם, אם יש כעס, אם יש איזשהו תסכול, היא בתגובות שלה מאוד מאוד מגיבה בהתאם למה שיוצא מהבן אדם. נדמה לי שהיא חיה על פי איזושהי תורה פשוטה, תורת האהבה אני קוראת את זה, וזה מתבטא בשתי דברים, לא להציק ולא לשפוט. היא לא מציקה אם לא צריך, והיא גם לא שופטת. אותו יחס גם היא מצפה. היא כמו מים. היא ככה, היא משקפת את האופי של הבן אדם שנמצא על ידה. מהו חלומי? יום אחד לראות את ליאל לצידו של גבר אציל, בעל יושרה ובעל ערך. האם זהו רק חלום? תפילתי לליאל, שהיא קודם כל תוכל להמשיך לבטא את מה שיש בלב שלה כלפי אלוהים בצורה כנה, בצורה אמיתית, ושתהיה לה את הביטחון הפנימית של אהבת אלוהים עבורה. והאהבה הזאת נקלטת, וזה פשוט מדהים לראות איך האהבה נקלטת אצל ליאל, ואיך היא בתור ליאל יכולה לקחת את זה וגם להעביר את זה החוצה. כולנו בוחרים תפקיד ומשחקים אותו. לפעמים אנו מנסים ללבוש מסכה זו או אחרת, אך ליאל מרשה לעצמה להיות מי שהיא, תכונה נדירה בה ניחנים רק אחד ממאות אלפים. זהו כישרונה, להיות עצמה, ללא כל העמדת פנים. מדברת בדרכה, מתקשרת בדרכה, אוהבת בדרכה, בדרכה הכי יפה, כאילו זה דרך מדהימה שאנחנו יכולים רק ללמוד ממנה, אנחנו מתקשרים בדרך מסוימת. והדרך שלה נראית יותר יפה ויותר שקטה, יותר עדינה, יותר קשובה. אהבה, פחד, תקשורת, נאמנות, הקרבה, הכל, והכל קורה בלי מילים. כאילו בתנועה, דרך מחוות גוף, דרך חיוך. She approaches the world on her own terms, living and engaging the world when she desires to.
אין מסווה, אין ניסיון, אין רצון לעשות רושם. אתה מקבל את ליאל נטו, והליאל נטו שאתה מקבל זה, היא ילדה טובה, היא ילדה מלאת חיים, והיא מבטאת את זה בצורה שלה, וזה דבר מאוד מיוחד, דבר שכולנו יכולים ללמוד ממנה. אני גם מאוד אוהבת את הטוטליות שלה. הטוטליות, למה אני מתכוונת, אם היא שמחה, היא שמחה בטוטליות. היא רוקדת, היא עושה תנועות, היא עושה צלילים של אושר. היא באמת מישהי בטוטלי, אין לה חצי שמחה, קצת שמחה. אם היא שמחה, היא שמחה עד הסוף. אם היא כועסת, היא גם כועסת עד הסוף. שזה אולי פחות נוח, אבל אני מבינה אותה. זאת אומרת, אין מעצורים. כל רגש הוא מתבטא בטוטליות מוחלטת. ואני אוהבת את זה. היא הברומטר שלי. היא מצביעה על האנשים הנכונים, האנשים האמיתיים. אני יכולה לבטוח באנשים שבאופן טבעי מגלים עניין בליאל ושמעריכים אותה בעבור מי שהיא. הקבלה של ליאל עם המוגבלות שלה והאהבה אותה ללא תנאי. אני חושב שהיא מאוד מאוד חכמה מבחינת הבנת הסביבה שלה והחברה שלה. יש לי איזו תפיסה כזו, או מחשבה כזו, שיום אחד פתאום ליאל, פתאום היא תשתחרר מהדבר הזה, ואנחנו נדע שהיא הבינה הכל, ידעה הכל, רק הייתה במין כזה מחסום שלא יכלה לדבר. היא יודעת כיצד להתמודד עם בדידות. היא יודעת כיצד להיות לבד עם עצמה. היא לא זקוקה למסיבה או חברה כדי ליהנות. ויש לה עולם פנימי מאוד גדול ומפותח, ופשוט מסתכלים לתוך העיניים של ליאל ורואים שהיא חכמה ויש לה דמיון. כבת הים, אבל אנושית, אמיתית, אוהבת, מלאה באהבה, מלאה בנתינה. יכול להיות שאני קצת חוזרת על עצמי, אבל זה מה שבעיניי מאפיין את ליאל. ליאל טומנת בחובה הרבה עוצמה. היא אוהבת והיא אכפתית. לא תמיד היא יודעת כיצד לבטא זאת, ולמרות זאת היא מבטאת. תמיד כשהייתי עסוקה במשהו, יושבת, מסתכלת באייפון, באייפד, מחשב, או לא יודעת, היא תמיד הייתה מתיישבת לידי ודורשת ממני תשומת לב בעיניים. אפילו שהיא כאילו יש לה קשיים, היא כמו ילדה רגילה, זה לא משנה אותה, היא עדיין נחמדה, כיפית, נעימה, ומה שחשוב זה שאני אוהבת אותה וכיף לי לשחק. היא מאוד מאוד קשובה למה שקורה סביבה, מאוד מתעניינת באנשים, היא אוהבת לאהוב אנשים. יש לה משהו עמוק בתוך הלב, למרות שאולי זה לא בא לביטוי במילים, אבל בכל זאת אתה חש שהיא... ילדה שצוחקת הרבה, ובזמן האחרון שמתי לב שהיא ילדה מאוד לא אגואיסטית. היא חושבת... לא אכפת לה ממנה, מה יהיה לגביה. אני מאמינה לה. אני רוצה להתבונן בה ללא הרף. להעריץ את יופייה הפנימי. להקשיב לה וללמוד ממנה. She has such a
complete trust in her parents and in her being taken care of. And it just reminds me of how we should be in the Lord's presence, that we need to just trust, and in that trusting is where we find peace in our own lives. And I just see that peace because of her trust. ליאל לימדה אותי ועוד הרבה אחרים בבריכה שלא צריך לדבר בשביל לתקשר, לא צריך מילים בשביל להביע מה שרוצים. והיא עשתה לנו פה שיעור מאוד חשוב בתקשורת. אני לומד לא פחות ממה שאני מלמד מליאל ומכם, מהמשפחה, על ההקרבה, על הקשר החזק שיש ביניכם לבין ליאל, על הדרך שבה אפשר להסביר לדברים, שזה אך ורק בנועם, זה אך ורק בדרך טובה ונעימה, והלוואי וכולם ילמדו מזה ויקחו את זה לחיים שלהם, שדברים מעבירים בכיף ובנועם, ואם זה לא כיף אז אנחנו לא לומדים, כי זה מה שהיא מלמדת אותי כל פעם. אם אתה רוצה שאני אלמד, תעשה שיהיה כיף. אז זה פשוט כיף אדיר, ואני שמח להכיר ולהיות חלק בתוך כל התהליך הזה. תודה. כולנו פה רק למדנו ממנה. ואני חושבת שיש לנו הרבה מה ללמוד מליאל ואיך להלל את האדון. ליאל אוהבת מוסיקה. המוסיקה מהירה ומנצנצת בגופה בגלים יוצאי דופן. אני גם מאוד אוהב בזמן שאנחנו שרים מוזיקה בקהילה, ורואים, היא מבינה, והיא משתתפת ונהנית, ואני אוהב לשמוע אותה שרה את השירים. ברגע שאנחנו מתחילים להתחמם ולחזור על השירים, אז היא מתחילה כמו פרפר מסביב לנר, להיות מסביב ולהתרגש, ומיד מרגישים שיש לה פשוט התלהבות על השירה לאלוהים. הוא תמיד ישמע אותך, לפעמים אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אבל אף פעם זה לא קשה בשבילו. יש לה כל כך הרבה שמחה כשהיא שרה, שזה ממש כיף לראות אותה. ואני בטוחה שאין לה בעיות תקשורת עם האדון. יש לה קשר ממש ממש ישר. ליאל היא כמו אמן שמושך במחול באופן מושלם. לא מעט מדי ולא באופן מוגזם. ללא צביעות. כבוד, סבלנות, אהבה, הם נגיעות המחול האחרונות בדיוקנה של ליאל השותקת. היא מגיבה והיא מראה את האהבה שלה בדרכים עדינות. אני חושבת שאם לאהבה, פשוט אם היה לה דרך להביע את זה במילים, נראה לי שזה היינו שומעים משהו נחמד. ועם השנים אני שם לב, היא גם מגיבה יותר ויותר בצורה ורבלית. היא מדברת עליי בצורה שאולי לא נשמעת במילים. בצורה שלה, אבל השפה שלה מתפתחת. אני לא אתפלא אם יום אחד היא תגיד משהו. היא איננה צריכה לדבר על עצמה. מעשיה, אורח חייה ושתיקתה חושפים את מי שהיא.
ולכן בשתיקתה היא מדהימה ביותר. אני לומדת את השפה שלה. לי נראה שהיא אף פעם לא שותקת. היא פשוט לא משתמשת במילים. אני הרבה פעמים חושבת, אולי היא מדברת, אבל במחשבות. אז אולי היא פשוט קצת קדימה מאיתנו. היא מתקשרת במחשבות, עוקבת את הדרך הארוכה הזו מפי לאוזן ומשדרת ישר מראש לראש. אני לומדת ומנסה ללמוד את השפה שלה. זה לוקח זמן וסבלנות, אז ללמוד איך לשתוק נראה לי ייקח כל החיים שלי. אבל זה מרתק ואני מוצאת את עצמי בהרפתקה בלעקוב, להבין וללמוד את משהו אחר. כלפי חוץ היא אמנם נראית שקטה ומסופקת, אך בפנימיותה היא מלאת חיים. כשהיא נושאת מבטה מעלה בשתיקה, אפשר להבחין שבעיניה יש אור, שלום, וחשוב מכל, אורך רוח. כל דבר בחייה נעשה בכנות ובאמת. רק חזקי ואמצי מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה, אל תסורי ממנו ימין ושמאל, למען תשכילי בכל אשר תלכי. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגיד בו יומם ולילה, למען תשמרי לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליחי את דרכך, ואז תשכילי. חזקי ואמצי, אל תרצי ואל תחתי, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלכי. ובדרך הזאת שאת הולכת עם אלוהים, אנחנו רוצים להיות שותפים, כי אנחנו כל כך אוהבים אותך. ליאל, מילה אחת, במילה, הזדמנות. במילה הזדמנות. מתנת אלוהים והזדמנות לאהוב, לקבל אהבה. בלתי אפשרי לתאר את ליאל, אפשר רק לחוש אותה. היא אוהבת, סובלת וצוחקת בכנות מוחלטת, וכמובן היא צופנת בתוכה מסתורין. יש בה משהו מסתורי. נס רגיל.
ואריאל? נשקילי. Thank you. God bless you. We love you. כשהיפנים מתקנים חפצים שבורים, הם מרחיבים את הנזק על ידי מילוי הסדקים בזהב. הם מאמינים שכאשר משהו ניזוק ויש לו היסטוריה, הוא הופך ליפה יותר. ברם, האוצר הזה נתון לנו בכלי חרס, כדי שיהיה הכוח הנשגב מאת אלוהים ולא מידינו אנו. מכיוון שיש לנו אותה רוח של אמונה, הכתוב, האמנתי כי אדבר, גם אנחנו מאמינים ולכן גם מדברים. ואין אנו צופים אל הדברים הנראים, אלא אל אשר אינם נראים, כי הדברים הנראים לשעה הם, אבל הבלתי נראים לעולמים. השנייה לקורינתים ד' 7-13 ו-18